והנה מעיין פרילוק עם עוד חידוש ישראלי משובב נפש. נכון, גדי, ערב עם הפינה שלנו סטארט-אפ ניישן, והפעם עם החולצה הראשונה בעולם שהוקרה על ידי ה-FDA למכשור רפואי, וזה ישראלי, אז בוא תראה. היי, שלום מעיין. אהלן. הגעת למשהו שעוד לא ראית. לא ראית. זו חברת הייטק. כן. אבל היא נמצאת באמצע מפעל טקסטיל, לואו-טק אם תרצי. לא בכל יום פוגשים חברת הייטק שיושבת בתוך מפעל להלבשה תחתונה. אבל HealthWatch התמיע את הטכנולוגיה שלה בתוך הבגדים, והתוצאה היא בגדים שמוליכים חשמל. אז זה בעצם המוצר. כן, זה המוצר. יש לנו פה גופייה עם אלקטרודות טקסטיליות, ניתן לראות אותן בקלות מפה. אלקטרודות באות במגע עם האור, והן בעצם קולטות את כל הסיגנלים או את כל האותות החיוניים של הגוף. הגופייה הזו מיועדת ללבישה יומיומית, והיא שואבת בכל רגע את הנתונים על הלב שלנו. זה ה-EKG, זה 12 ליד, כלומר אנחנו מסתכלים מ-12 זוויות שונות על הלב, ובעצם בודקים את הלב מ-12 כיוונים. 30 אלף מקרי התקף לב בשנה הביאו את היזמים לחשוב שאם כבר לובשים גופייה מתחת לבגד, אז לפחות שהיא תסייע לנטר את פעילות הלב. המערכת היא מערכת בזמן אמת, זאת אומרת, ברגע שהיא מזהה בעיה, היא מיד מודיעה. יכולים לראות פה נתונים, מה שרואים פה אצלי, אולי בגלל התרגשות, הדופק שלי עלה. עולה איזה 101, זה התרגשות טלוויזיונית. אז למה שבמפעל גיבור סברינה יחשבו לחבור לחברת הייטק? הסיבה היא שאם התחרות בסין קשה להתמודד, אז במקום למכור גופייה בדולרים בודדים, אפשר על אותן מכונות לייצר גופייה טכנולוגית, והנה לכם גופייה שנמכרת ב-200 דולר. אתה רוצה להגיד לי שאתם שתלתם בתוך הגופים האלה את הטכנולוגיה? הטכנולוגיה שלנו מוכבט בתוך המחשב הזה. מחשב ששולט על המכונה, הוא שולט בו זמנית על 1,300 מחפים, על 20 סוגי חוטים, ותוך כדי הסריגה נוצר הבגד. אלה החוטים? אלה החוטים המוליכים, שאותם מתנתים לכל יותר מאוחר. אלה מעשה שקוטים את הסיגנלים של הגוף. כאן נמצאת כל החוכמה בחתיכה הקטנה הזו, סרוגה פה בתוך החוטים. כמו בסרט מדע בדיוני אמיתי, כל עובדי החברה מנותרים כל הזמן, המידע נמצא בענן, והאח הגדול, או במקרה הזה הרופא, מנטרים אותו. עכשיו ברגע זה מנטרים אתכם כל הזמן, כל בענן. הזמן, כן. כמה זמן היא מספיקה? עכשיו, החולצה הזאת מספיקה ל-50 כביסות. כך חדרה הטכנולוגיה להלבשה התחתונה, היא מאפשרת לרופא שיכול לשבת אפילו בקצה השני של העולם, לדעת בכל שנייה מה מצבנו. אני כבר מרגיש יותר טוב. הפסקה קצרה.